וידבר משה לשם לאמור, יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר איש על העדה. כל מי שמבקש צורכי ציבור, כאילו בא בזרוע, יפקוד השם. המדרש מסב את תשומת הלב ללשון, לסגנון שבו משה פונה לקדוש ברוך הוא, והוא אומר לו כאילו, אומר לו מה לעשות, יפקוד השם. באמת, כבר מהרישה, יש פה גם כן משהו חריג או נדיר לפחות. כתוב, ידבר משה אל השם לאמור. אנחנו יודעים, כל התורה כולה, כתוב, ידבר השם אל משה לאמור. ויש מפרשים שלאמור הכוונה, לאמור לאחרים, כלומר, השם אומר למשה, אתה תלך ותגיד לעם ישראל. יש אחרים שמפרשים שזה לאו דווקא במובן של לאחרים, אבל מכל מקום, הנוסח הזה, המטבע הלשון הזה, וידבר השם אל משה לאמור, זה הנוסח הרגיל בתורה לזה שהקדוש ברוך הוא מוריד מצווה למשה רבנו. ופה, זה אחד המקומות הנדירים, יש אולי עוד שניים כאלה בתורה, שכתוב וידבר משה אל השם לאמור. כאילו באותה מטבע בכיוון ההפוך. משה אומר לקדוש ברוך הוא משהו שהוא רוצה ממנו לעשות. ובפרט הלשון של הדיבור עצמו, יפקוד השם אלוקי רוחות, כבר אומר לה מה השם מה לעשות. אז מה המדרש מסביר? שמי שמבקש צורכי ציבור, הוא לא מבקש משהו בשביל עצמו. הוא מבקש משהו בשביל עם ישראל. יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר איש על העדה, אשר יצא לפניהם, אשר יבוא לפניהם, אשר יוציאם, אשר יביאם. אז פה כאילו יש לו הכוח לדרוש. הוא בא בזרוע, והוא בא ואומר, אני דורש כביכול ממך שתפקוד על העדה בן אדם, כי זה בשביל עם ישראל. מה שמבקשים בשביל עם ישראל, אפשר לבקש לא בלשון תחנונים, אלא בלשון של בזרוע. אבל מיד אחר כך המדרש קצת משנה את הרוח של הדברים, ואומר כך, מה ראה לבקש הדבר הזה אחר סדר נחלות? אלא, כיוון שירשו בנות צלופחד אביהן, אמר משה, הרי השעה שאתבע בצורקי, אם הבנות ירשות, בדינו שירשו בני את כבודי. פה המדרש כבר מפנה את הדברים לכיוון אחר, ואומר שבעצם הייתה לו פה איזה בקשה אישית. זה אומנם היה בשביל עם ישראל, אבל הוא חשב שהוא רוצה שהבנים שלו ימשיכו את המנהיגות אחריו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, נוצר תאנה יאכל פריה. בניך ישבו להם ולא עסקו בתורה. יהושע, הרבה שרתך והרבה חלק לך כבוד, והיה משקים ומעריד בבית הוועד שלך. הוא היה מסדר את הספסלים והוא פורס את המחצלאות. הועיל והוא שרתך בכל כוחו, כדאי הוא שישמש את ישראל, שאינו מאבד שכרו, שנאמר, קח לך את יהושע בן נון, יקיים מה שנאמר, נוצר תאנה יאכל פריה. אלה דברים כדורבנות. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אמנם אני יכול להבין שאתה רוצה שבניך ימשיכו אחריך, אבל בניך ישבו להם ולא עסקו בתורה, אחד בחלק. הבנים של משה רבנו, של זה שנתן את התורה לישראל, לא עסקו בתורה. מי כן? יהושע, שהוא לא היה קרוב משפחה של משה. הוא היה מסדר את הספסלים, פורץ את המחצלאות, דיינו שיהושע בן נון נער לא ימיש מתוך האוהל. הוא היה דבק באוהל של משה רבנו, בתורה של משה רבנו, בלימוד שמשה רבנו לימד את ישראל.
והוא צריך להיות הממשיך, לא בניך. זה דבר שהוא משמעותי מאוד לדורות, כי הרי התורה אומרת על המלך, למען יאריך ימים על מלכתו, הוא ובניו בקרב ישראל, שכאשר יש למלך בנים שראויים להיות ממלא מקומו, אז הדין הוא שהם קודמים, שבאמת המשרות עוברות בירושה, בתנאי שממלא מקום אבותיו בחוכמה, ואם לא בחוכמה, מה שבוודאי צריך זה בעירה. כלומר, אם יש אדם שהוא במשרה ציבורית עיקרית חשובה, ויש לו בן שהוא ראוי להמשיך, אז אפילו אם הוא לא ממש כמו אביו, בכל המובנים, אנחנו רואים שצריך לתת לו את האפשרות להיות ממלא מקום אבותיו, בתנאי שאו שהוא ממש ממלא מקומו בחוכמה ובהירה, ואם לא בכל מובן המילה, לפחות בהירה. דהיינו, הירת שמיים זה צריך להיות התנאי הבסיסי. מישהו בן של אדם שנושא משרה, והוא לא ראוי מבחינת אישיותו, מבחינת הצדקות שלו, מבחינת מוסריותו, אז הוא לא מקבל את המשרה אחרי אביו, אלא בוחרים מישהו אחר. כאן הדברים ברורים, שהמדרש אומר שבניו של משה לא המשיכו את דרכו. אנחנו גם יודעים שגרשום, יונתן בן גרשום בן, אומנם כתוב בפסוק מנשה, אבל הנון תלויה, אז חז"ל מסבירים שזה היה לכבודו של משה, שלא הזכירו את שמו במפורש, אבל הוא ממש סטה מהדרך. על הבן השני אנחנו לא יודעים, על אליעזר לא יודעים דברים מיוחדים, אבל בכל אופן, המדרש אומר, ודאי שהם לא היו ראויים להמשיך להנהיג את ישראל אחרי משה רבינו, ואז בוחרים את מי שכן מתאים. יש גם דיון גדול בפוסקים, האם בכלל כל הדבר הזה של להוריש משרה, אם זה אמור גם בתורה, ברבנות, או רק במשרות של חול, כמו מלך, כמו משרות אחרות של צורכי ציבור, אבל לא בתורה, כי בתורה צריך לבחור את מישהו הכי מתאים. אז אם יש בן שהוא בסדר, הוא ירא שמיים כמו אבי וכו', אבל הוא לא כזה גדול כמו אבי, ויש מישהו אחר שהוא כן יותר מתאים ממנו, אז יש על זה דיון לא פשוט בכלל. יש תשובות בפוסקים האחרונים, בעיקר החתם סופר כתב את זה באריכות, ועוד אחרים, אבן נזר. מה הדין? אם יש רב, רב של קהילה, שהוא משאיר אחריו בן שהוא הוא גם כן מתאים, אבל לא הכי מתאים. יש אחרים שיכולים יותר להתאים ממנו. האם יש דין ירושה ברבנות? החתם סופר אומר שלא, שברבנות אין בכלל דין ירושה. יכול להיות שהמקור שלו גם מכאן, אני לא זוכר אם הוא מביא את המדרש על זה או לא, אבל הוא טוען שבתורה בכלל לא שייך להגיד שהמשרה תעבור בירושה, מפני שבתורה מעניין אותנו אך ורק התוכן, אם באמת האדם הזה הוא הכי מתאים או לא. משרות אחרות, אז יש עניין שבן אדם כבר גדל באווירה הזאת, הוא מכיר את התפקיד הזה, הוא מכיר את מה נדרש, ובאופן פשוט הוא יכול למלא את התפקיד בצורה טובה, ואין סיבה לקחת מישהו אחר. אבל בתורה זה אחרת. זה דבר אחד. דבר שני, בעניין אחר, אומר המדרש על פרשת התמיד, את קורבני לחמי לי ישי. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אמור להם לישראל, לא שאני צריך לקורבנות. כל העולם כולו שלי הוא. הבהמה שאתם מקריבים, אני בראתי אותה. וכן הוא אומר, אם הרעב, לא אמר לך.
אין לפניי אכילה ושתייה. הפסוקים האלה בתהילים, בפרק נון בתהילים על, על הקורבנות, שם זה בצורה הכי בולטת בסגנון האירוני שלה. שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אם אני אהיה רעב, אני לא אקרא לך שתביא לי אוכל. יש לי כל הבעמות בהררי אלף, כל זי שדה עימדי. כשאני אהיה רעב, אני לא צריך אותך. אז זה כמובן אירוניה גמורה, שאדם חושב שהוא מביא קורבן, אז הוא מאכיל את הקדוש ברוך הוא. אומר המדרש, הקורבנות הם לא בשבילי, אני לא צריך קורבנות. אז מה זה אומר? באמת רק את ה... זה בא רק להוציא את המחשבה הטיפשית שהקדוש ברוך הוא צריך את הקורבן, הוא צריך לאכול אותו? לא, זה אומר משהו יותר מזה. הוא אומר ש... כל המושג הזה של הקורבנות הוא מטעה. כי בן אדם חושב שהוא מביא מתנה. מתנה זה יכול להיות קורבן, זה יכול להיות הקדש, שהוא מקדיש משהו לבדק הבית. הוא מביא מתנה להשם, אז הוא חושב שהוא מחפר והוא מרצה בזה על ההתנהגות שלו. במקום לנקות את הלב, במקום להתאמץ להיות יותר ירא שמיים, הוא אומר, אני אביא מתנה להשם. כמו שמביאים כאילו למישהו איזה... איזה דבר שיהיה בבחינת שוחד מסוים. כאילו, טוב, אני אתן לו מתנה, אני אתחנף אליו. אומר לנו המדרש, או אומרים לנו הנביאים, תעזוב, אתה לא מבין בכלל מה זה קורבן. אם אתה חושב שהקורבן הוא דבר שבא להיות תחליף לעבודת השם, תחליף לזה שאדם יחזור בתשובה, לזה שהוא יתוודה, לזה שהוא ירגיש שהקורבן זה בעצם הוא, שהיה צריך להיות הקורבן. והוא חושב שקורבן זה איזה מין צורה של כפרת מעשיו על ידי איזה מתן, על ידי משהו שהוא נותן להשם, אז תבין שאתה מדבר שטויות. הקדוש ברוך הוא לא צריך את המתנות שלך. אם אתה חושב שהקורבנות הן מתנות, לא שאני צריך לקורבנות, כל העולם כולו שלי הוא. הבהמה שאתם מקריבים, אני בראתי אותה. מה אתה מביא לי את מה שאני בראתי? תבין שהקורבן הוא כפרה במובן עמוק, במובן של התוודות את חטאתה, במובן של מצב שבו האדם, גם כשהוא מביא עולה ושלמים, זה לא מתנה סתם. זה חז"ל אומרים, העולם מחפרת על ערעור הלב, ושלמים יש בו... עניין של שותפות עם הקדוש ברוך הוא באכילה ושתייה, שזה יהיה כביכול מטהר את האכילה והשתייה שלך, מרומם את האכילה והשתייה שלך למקום אחר. בקיצור, לקורבנות יש משמעות אחרת מאשר מתנות.